Lettura della Megillat Esther dal vivo al Tempio Maggiore di Roma, Purim 5767-2007, cantore Gadi Piperno, registrata da www.torah.it. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam. אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו על מקרא המגילה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שנעשה ניסים לעבודנו, בימים ההם, בזמן הזה. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המולך מאוד ובן עד כוש. שבע בן עשרים ומאה המדינה. בימים ההם כשבת המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו. אשר בשושן הבירה. אשר בשושן הבירה בשנה שלוש למולכו. נעשה משה לחוסר אבא בן עבדיו. חיל פרס ומדי הפרטימים ושרי המדינות לפניו בירדו את בנו אשר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו ימים רבים אמונים ומת יום ובמלות הימים האלה נעשה המלך לכל הגם הנמצאים בשושן הבירה למי גדול ועד קטן משתי שבעת ימים וקצר גינת בדם המלך וקצר גינת בדם המלך חור קרפס ותכלת אחוז בחבלי בוץ וירגמן נעל גלילי כסף ונעמוד שש מיטות זהב וכסף נעל רצפת בהת ושש וזהר וסוכרת וזהר וסוכרת ואשקות בכלי זהב וכלים מכלים שונים ויין מלכות ויד המלך רב כיד המלך ויש את יקדת אין אונס כי כן יסד המלך על כל רב ביתו רק עשות קרצון איש ואיש רק עשות קרצון איש ואיש גם בשתי המלכן יצאת משתי נשים בית המלכות אשר למלך אחשוורוש אשר למלך אחשוורוש ביום השביעי, כתוב לב המלך ביין, אמר למומן בזית החרבונה, בכתב אבקדה, זיתר וקרקס, שבעת הזריפים המשרתים. את בני המלך אחשוורוש, להביא את ושתי המלכה לפני המלך בחדר מלכות, להראות הגמים והשרים את יופייה. טובת מראי ותמהן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד השריסים ויקצוף המלך מאוד בחמתו בגרבו ויאמר המלך לחכמים יודעים יניתים כי כן דבר המלך לפני כל יודעים עדת ודין והקרוב אליו קרשנה שתהר אדמת הדרש פרשיש מרץ מרשנה ממוכן שבעת שרי פרס ומדי רואה פני המלך היושבים ראשונה במלכות היושבים ראשונה במלכות כדת מה לעשות במלכה ושתי על אשר לא נעשית אמר המלך אחשוורוש ויד השריסים ויד השריסים ויאמר ממוכן לפני המלך והשרים לא נעל המלך לבדו נעל ודה ושתי המלכה כי נעל כל השרים ונעל כל הימים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש כי יצא דבר המלכה נעל הנשים נעל כל הנשים להבזות בנעליהן בנעליהן ואומרם המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לבנה ובלבן
לפניו ולא בא. והיום הזה תאמר נסרות פרס ומדי אשר שומעים ודבר המלכה לכל שרי המלך. וכדאי ביזיון בכסף. וכדאי ביזיון בכסף. אם גם המלך טוב יצא דבר מלכות מלפניו ויכתב בידי פרס ומדי ולא ינגבור אשר לא טוב אבשתי לפני המלך אחשוורוש ומלכותה הייתן המלך לירותה הטובה ממנה ונשמן פתגם המלך אשר ינסה בכל מלכותו כי רבה היא וכל אנשים ייתנו יקר לבן להן למי גדול ועד קטן ויתב הדבר בין עיני המלך והשרים ויאנג עשה מלך כדבר ממוכן וישלח ספרים אל כל מדינות המלך אל מדינה ומדינה ככתבה ואל גם וגם כלשונו להיות כל איש תורר בביתו ומדבר כלשון עמום ומדבר כלשון עמום אחר הדברים האלה, כשוך חמת המלך אחשוורוש, זכר את ושתי ואת אשר נשאת. את אשר נגזר עליה. ואת אשר נגזר עליה. ויאמרו נגרי המלך משרתיו, יבקשו למלך. נגרות בדולות טובות מראה. נגרות בדולות טובות מראה. ויפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו. ויקבצו את כל נגר הבתולה טובת מראה אל שושן הבירה אל בית הנשים אל יד אגס תריץ המלך שומר הנשים בנדון תמרו כהן בנדון תמרו כהן והנגר אשר תתאבן אלי המלך תמלוך תחת משי ביתה ודבר בני המלך ביד ושמו מרדכי, בן יאיר, בן שימי, בן קיש, איש יאיר מי. ויתב הדבר בין עיני המלך, ויאנס כן, איש יהודי, היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי, בן יאיר, בן שימי, בן קיש, איש ימיני. אשר עוגלה מירושלים, ממגולה אשר עוגלתה ממכוניה מלך יהודה, אשר עגלה. נבוכדנצר מלך בבל. נבוכדנצר מלך בבל, והיא אומנת עד עשה אי עשר בת דודו, כן עלה אב ואם, והנגל היפת התואר בטובת מראה, ובמות אביה ואימה. נקחה מלך העיר המלבד. לקחה מרדכי לא לבד, ויבין שמע דבר המלך ודתו. ובהיכבד נגרות רבות אל שושן הבירה אל יד גיא, ותלקח עשר אל בית המלך אל יד גיא. שומר הנשים. שומר הנשים. ותיסב על הנגרה בגיניו, ותיסח חסד לפניו, ויבהל את תמרוקיה ואת מנותיה לתת לה, ואת שבע הנגרות הראויות לתת לה מבית המלך, וישניה ואת נגרותיה. ולרוך את הנשים. לטוב בית אנשים לא הגידה אסתרת גם מוות מולדתה כי מרדכי ציוון עליה אשר לא תגיד אשר לא תגיד וכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית אנשים לדג את עץ שלא מסתר ומה יגעת בה ובגיין תור נגרה ונגרה לבוא אל המלך אחשוורוש מקץ יצלה כדת אנשים משנה מנסר חודש כי כן ימלאו ימי מלוכיהן שישה חודשים בשמן המור ושישה חודשים בבשמים ותמרוקי אנשים
פולטם רוכי הנשים, ובזה הנגרה בא אל המלך, את כל אשר תאמרי נתן לה לבוא נימה. מבית הנשים עד בית המלך, בנערב יבאו בבוקר ישבה אל בית הנשים השני, אלה יד השוען ישגב סריס למלך שומר עתיל הגשים, לא תעבוד אל המלך כי אם חפץ במלך. ונקראה בשם, ובגיע אנקור אסתר בת אביחיל דוד מרדכי אשר לקח לו לבת לבוא אל המלך, לא ביקשה דבר, כי אם את אשר יאמר אגע אסתריס המלך, שומר אנשים בת אסתר נושאת חן. ועיני כל רואיה, באתי לקח אסתר אל המלך אחשוורוש, אל בית מלכותו בחודש העשירי, הוא חודש טבת. בשנת השבע למלכותו, ויהב המלך את אסתר מכל הנשים, ותשחם בחסד לפניו מכל הבתולות, וישם כתר מלכות בראשה. וימליכיה תחת ושתי, וינס המלך משתה גדול לכל שריו ועבדיו את משתה אסתר, בהנחה למדינות נשא. ויתן מצב כיד המלך, ויקבץ בתולות שני. ומרדכי יושב בשער המלך, אין אסתר מגדת במולדתה ואת נגמה, כאשר ציוון עליה מרדכי, ואת מאמר מרדכי אסתר נוסעה. כאשר הייתה באומנה איתו. בימים ההם, ומרדכי יושב בשער המלך, כסף וקטן בת ארש, שני סריסי המלך משומרי הסף, ויבקשו לשלוח יד. במלך אחשוורוש, ויבדן הדבר למרדכי, ויגד לאסתר המלכה, ותאמר אסתר למלך, בשם מרדכי. במרדכי, ויבוקש הדבר וימצא, ויתלו שניהם על נס, ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את אמן בן המדד הגגי, וינשא ובישם את כיסו. מן כל השרים אשר איתו, וכל עבדי המלך אשר בשער המלך, קורנים ומשתחווים לאמן. כי כן ציווה לו המלך ומרדכי, לא יקרא ולא ישתחווה. לא יקרן ולא ישתחווה. ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך אל מרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? ויקי אומרם אליו יום ויום ולא שמן עליהם. ויגידו לאמן לראות היום עמדו דברי מרדכי, כי יגיד להם אשר הוא יהודי. אשר הוא יהודי, ויר אמן. כי אין מרדכי קוראן ומשתחה ולא. וימלא אמן חמה. ויבס בנגניו ולשלוח יד במרדכי לבדו. כי יגידו לו את גם המרדכי. ויבקש אמן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש. גם המרדכי, בחודש הראשון וחודש ניסן, בשנת 12 למלך אחשוורוש, הפיל גור! הוא הגורל לפני המן מיום ליום, ומחודש לחודש שניהם נסר. וחודש אדר. וחודש אדר. ויאמר המן,
La melech Achashverosh, yes, no, I'm a befuzar ufurad derengamim bechol medinot malchudecha, vedatem sunat mikol nyam, vedate amelech enam nosim. Vela melech en sovel leanicham. Im gala melech tov, ikatev leabedam, banya zeret alafim, kikar keset eskol, gal yeden osea melacham. ויביא אל גנזי המלך, ויעשר המלך את הצבן תומן על ידו, ויתן על ימן בן המדד הגגים. עורר היהודים. עורר היהודים. ויאמר המלך לימן, הכסף נדון לך, והנעם. Langasos bokatov bengenecha, vaikare usofer amelech bachodesh arishon, vishloshanya sarion bo, vaikader kekol asher tziva aman. Elach asher pene amelech veapachot, asher engal medina omdina, velsar engam vangam, medina omdina kichtavaha, vengam vangam kilsono, vishem amelech Achashverosh nichtav. ונחתם בטבעת המלך ולשלוח ספרים ביד הרצים אל כל מדינות המלך להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מן הנער ועד הזקן טף ונשים יום אחד ושלושה עשר לחודש שנם עשר וחודש אדר ושללם לבוז ושללם לבוז פצעיין הכתב לינת עמדת בכל מדינה ומדינה גלו לכל הימים להיות עדידים ליום הזה להיות עדידים ליום הזה ארצים יצאו דחופים בדבר המלך וידעתי מתנת בשם הבירה והמלך והמן ישבו לשתות וישותם נבוכה ויגיר שושן נבוכם. ומרדכי ידע את כל אשר נעשה, ויקרא מרדכי את בגדיו, וילבש שק ואפר, ויצא בתוך הגיר, ויזנק. זנקה גדולה ומרה. זנקה גדולה ומרה. ויבוא נגד לפני שנגר המלך כי אין לבוא ושר המלך בלבוש שק אל שנגר המלך בלבוש שק ובכל מדינה ומדינה מקום השד דבר המלך ודתו מגיע אבל גדול ליהודים וצום ובכי ומספד שק ואפר יוצר הרבים יוצר הרבים ותבונה נגנות עשה ועשה ריסיה וגידולה ותתחלך למלכה מאוד ותשלח בגדים להלביש את מרדכי ולהסיר שק הומן עליו ולא קיבל ולא קיבל ותקרא אסתר להדח מסריסי המלך אשר הגמיד לפניה ותצווהו אל מרדכי ותצווהו על מרדכי וגדות ועל מזה ויצא אתך אל מרדכי אל רחוב העיר אשר לפני שנגר המלך ויגד לו מרדכי את כל אשר קראו ואת פרשת הכסף אשר אמר אמן לשקול נער גנזי המלך ביהודים לאבדם ואת פצגן כתב הדת אשר ניתן בשושן להשמידם נתן לו להראות את אסתר ולהגיד לה וסבון עליה לבוא אל המלך להתחנן לו ולבקש מלפניו גם גמה ויבוא אתך ויגד לאסתר את דברי מרדכי ותאמר אסתר לאתך ותצווהו אל מרדכי
כל עבדי המלך ועם המדינות המלך יודעים אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך אל החצר הפנימית אשר לא יקרח את דתו לימית לבד מאשר יושיט לו המלך את שרביט הזהב וחיה ואני לא נקראתי לבוא אל המלך ושלושים יום שלושים יום ויגידו למרדכי את דברי אסתר ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים כי אם אחרש תחרישי בנית הזאת, רווח והצלה יגמות ליהודים ממקום אחר, ואת ומת אביך תובדו, ומי יודע אם לנית כזאת. הגענת למלכות, ותאמר אסתר, להשיב אל מרדכי, תנות את כל היהודים הנמצאים בלשם וצומון עליי ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים לילה ויום גם אני מנגן אותו יצום כן ובכן נבוא אל המלך אשר לא חזר וכאשר עבדתי עבדתי ויאן יבור מרדכי ויאן יעשה כל אשר ציוותה עליו אסתר ויהי ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות נוכח בית הבית ויקיר את המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר נעשה חן בעיניו ויושב את המלך לאסתר שרביט הזהב אשר בידו ותקרא אסתר ותגבר את השרביט ויאמר לה המלך מלך אסתר המלכה ומה בקשתך? על חצי המלכות ואינת אין לך ותאמר אסתר אם על המלך טוב יבוא המלך ויאמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו ויאמר המלך מה את המן? לנסות את דבר אסתר ויבוא המלך ויאמן אל המשתה אשר עשיתה אסתר ויאמר המלך לאסתר במשתה היין מה שאלתך ואינתן לך ומה בקשתך על חצי המלכות ודינגס ותאמר אסתר ותענן אסתר ותאמר שאלתי ובקשתי אם אצליכם בעיני המלך ואם על המלך טוב לתת את שאלתי ולנסות את בקשתי יבוא המלך ויאמן אל המשתה אשר אין אצל להם ומכר אין אצל כדבר המלך ויצא אמן ביום ההוא שמח ודובר וכירות אמן את מרדכי בשנגר המלך ולא קם ולא זנג ממנו ויהי מלא המן על מרדכי חמה ויתפק המן ויבוא אל ביתו וישלח ויבא את אוהביו ואת זרש אשתו ויספר להם המן את כבוד יושלו ורוב בניו ואת כל אשר גידלו המלך ואת אשר ניסיון על השרים ועבדי המלך ויאמר אמן אף לא הביא אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר נסעת כי אם אותי וגם למחר אני קראו לה עם המלך אני קראו לה עם המלך
וכל זה איננו שווה לי בכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך ותאמר לו זרק אשתו וכל אוהביו יניסו נס גבוה חמישים אמה ובבוקר אמור למלך ויתרו את מרדכי עליו ובא עם המלך אל העם איש תשמח ואיתה בדבר דברי המן ויאף לעת בלילה הוא נגדת שנת המלך יאמר לאביו את ספר הזיכרונות והימים היו נקראים לפני המלך ויתב הדבר לפני המן ויגת הנץ בלילה הוא נדדה שנת המלך ויאמר לאבי את סבר הזיכרונות דברי הימים והיו נקראים לפני המלך וימצא כתוב אשר יגיד מרדכי על בקתן אבת ארש שני צריסי המלך משומרי הסף אשר ביקשו לשלוח יד במלך הקש וראש ויאמר המלך מה נעשה יקר וגדולה למרדכי על זה ויאמרו נגרי המלך משרת אב לא נעשה עם עוד דבר ויאמר המלך מי בחצר והמן בא לחצר בית המלך החיצונה למור למלך לתלות את מרדכי על הנץ אשר הכין לו ויאמרו נגרי המלך אליו הנה המן עומד בחצר ויאמר המלך יבוא ויבוא המן ויאמר לו המלך מה לעשות באיש אשר המלך החפץ בביקרו ויאמר המן בליבו לבי יפות המלך לעשות יקר יותר ממני ויאמר המן אל המלך איש אשר המלך חפץ ביקרו יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך וסוס אשר רכב עליו המלך באשר ניתן כתר מלכות בראשו ונתון הלבוש והסוס על ידיש משרי המלך הפרטמים והלבישו את האיש אשר המלך חפץ ביקרו והרכיבו על הסוס ברחוב הגיר וקרא לפניו ככה ינסה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו אשר המלך חפץ ביקרו ויאמר המלך לימן מהר קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת ונסכן למרדכי היהודי היושב בשער המלך אל תפל דבר מכל אשר דיברת ויקח המן את הלבוש ואת הסוס וילבש את מרדכי וירכיבהו ברחוב העיר ויקרא לפניו ככה ינסה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו וישוב מרדכי אל שער המלך והמן נדחף אל ביתו אבל וכפוי ראש ויספר המן לזרש אשתו ולכל אוהביו את כל אשר קראו ויאמרו לו חכמיו וזרש אשתו אם מזרע היהודי במרדכי אשר אכילה אותה למפול לפניו לא תוכל לא כי נפול תיפול לפניו נודע במדברים עמו ותריסי המלך הגיעו ויבילו להביא את אמן אל המשתה אשר נעשה את האסתר ויבוא המלך ואמן לשתות עם אסתר המלכה ויאמר המלך לסר גם ביום השני במשתה היין מה שאלתך אסתר המלכה ותינתן לך ומה בקשתך על מלכות ודעה
grazia ma cude vedengas batang en sera ma kaba tumar i ma sta di kem ben en ka melek ben ala melek tov sinat en le na se bi se la di ben a mi beva kasha ti ben a mi karnu ni be a mi le asmid la rogula bed me lu lava di meli sa khot nim karnu e ke rashti ki e na tsar Benezek HaMelech Vayomer HaMelech HaShverosh Vayomer Lester HaMalkah Mi Uze? Beze U Asher Melolit Bolan Yasot Ken Batomer Esther Yitzar Yoyev Aman Ha'azeh V'Aman Nivnyat מלפני המלך והמלכה והמלך קם בקמתו ממשתי היין אל גינת הביטן והמן גמד לבקש על ארשו מאסתר המלכה כי רק יחל את האלה הרם את המלך הרם את המלך והמלך שב מגינת הביטן אל בית משתי היין והמן נופר על המיטה אשר אסתר עליה ויאמר המלך הגם לכבוש את המלכה עם מן בבית הדבר יצא מפי המלך ופני המן חפו ויאמר קרבונם זכור לטוב אחד מן הסריסים לפני המלך גם מן הנס אשר נשא המן למרדכי אשר דיבטון על המלך עומד בבית המן גבוה חמישי ממש ויאמר המלך תלו נעלנס אשר הכין למרדכי וחמת המלך שכחם ביום ההוא נתן המלך אחשוורוש לאסתר המלכה את בית המן צורר היהודים ומרדכי בא לפני המלך גיגיד אסתר מעולה ויסר המלך את הבנקתו אשר נגמיר מהמן ויתן עלי מרדכי ותעשם אסתר את מרדכי על בית המן ותעשם אסתר ותדבר לפני המלך ותתפול לפני רגליו ותבכה ותתחנן לו להעביר את רגעת המן הגגי ואת מחש אבתו אשר חשב על היהודים אשר חשב על היהודים ביוש את המלך אל אסתר שרבית הזהב ותקום אסתר ותן עמוד לפני המלך ותאמר אם נעל המלך טוב ואם אצריכן לפניו וכאשר הדבר לפני המלך וטובה אני בעיניו יכתב להשיב את הספרים מה חשב את המן בן המדד הגגי אשר כתב לאבד את היהודים אשר מכל מדינות המלך אשר מכל מדינות המלך יככה אוכל וראיתי ברניה אשר ימצא את עמי וככה אוכל וראיתי ואובדן מולדתי ויאמר המלך אחשוורוש לאסתר המלכה ולמרדכי היהודי הנה בית המן נתתי לאסתר ואותו תלון על הנס אשר שלח ידו ביהודים ואתם כתבו על היהודים כתוב בעיניכם בשם המלך וחידמו בית הבנת המלך כי כתב אשר נכתב בשם המלך ונחתום בית הבנת המלך אלה יקיר
תן להשיב, ויקרא הוא סופרי המלך מגנת ההיא בחודש השלישי, וחודש סיוון בשלושה ועשרים בו, ויקרא ככל אשר ציווה מרדכי אל היהודים ואל החשתרפנים והפחות ושרי המדינות, אשר מהודו וגם לכוש, שבע ועשרים ומאה מדינה, מדינה ומדינה ככתבה, וגם וגם כלשונו, ואל היהודים. כתבם וכלשונם, ויכתוב בשם המלך אחשוורוש, ויחתום בטבן את המלך, וישלח ספרים ביד הרצים, והסוסים רוכבי הרכש, אחשתרנים. ולארמכים, אשר נתן המלך ליהודים, אשר בכל ניר וניר, להיקהל ולגמוד עליו שם, להשמיד, להרוג ולבד, את כל חיל עם ומדינה צרים אותם, טף ונשים, ושללם לבוז, ביום אחד בכל מדינות המלך אחשוורוש, בשלושה נעשר לחודש שנם נעשר, וחודש אדר, הצגן הכתב ולינת עמדיו בכל מדינה ומדינה, גלו לכל הימים, ולהיות היהודים עתידים ליום הזה. להינקם מאויביהם, הרצים רכבי הרכש אחשתרנים, יצאו מבוהלים ודחופים בדבר המלך. ויחד ניתנם בשולחן הבירה, ומרדכי יצא מלפני המלך בירות מלכות וחלק בחור, ודרך הגדולה ידעת ניתנה בשושנה בירה, ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות תכלת בחור, וידרת זר גדולה ודחריך בוץ וארגמן, והניר שושן צהלה ושמחה ליהודים, היית אורה ושמחה וששון ביקר. וכל מדינה ומדינה, וכל ניר וניר, מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע, שמחה וששון ליהודים, משתה ויום טוב, ורבים מן עמי הארץ מתייהדים. הנה פחד היהודים עליהם, ובשנים עשר חודש וחודש אדר, בשלושה עשר יום בו, אשר הגיע דבר המלך ודתו לעשות ביום אשר ציברו אויבי היהודים לשלוט בהם, ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים. המה בצונם, ניקלו היהודים מנהריהם בכל מדינות המלך אחשוורוש, לשלוח יד במבקשי רנתם, וישלון עמד בפניהם. כי נפל פחדם על כל הימים, וכל שרי המדינות, והחשתרפנים והפחות מנושאי המלאכה אשר למלך, מנשאים את היהודים. כי נפל פחד מרדכי עליהם, כי גדול מרדכי בבית המלך, ושומנו הולך בכל המדינות, כי האיש מרדכי הולך וגדול. ויקו היהודים בכל אויביהם מכת חרב והרג ואבדן. וינסו בצונם כרצונם, ובשושן הבירה הרגו היהודים והבית,
חמש מאות איך ואת פרשנדת ואת אלפון ואת אספת ואת פורת ואת הדליה ואת הרידון ואת פרנסה ואת הריסה ואת הריסה ואת הריסה ואת הריסה ואת הריסה ואת הריסה מלמד על הסרר היהודי מרג ובביזה לא שלחו את ידם לא שלחו את ידם ביום ובמספר הרוגים בשושן הבירה לפני המלך בשושן הבירה לפני המלך ויאמר המלך לאסתר המלכה בשושן הבירה רגעו היהודים ויאבד 500 איש בין עשרת בני המן בשאר מדינות המלך מן הסוף ומה שלתך בינתן לך ומה בקשתך נוד ותנעש ותאמר אסתר אם נא למלך טוב הינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לנסות כדת היום ואת עשרת בני המן פיתרו על הנס ויאמר המלך לנסות כן ותינתן דעת בשושן ואת עשרת בני המן תלו ויקלו היהודים אשר בשושן גם ביום 14 לחודש אדר ויארגו בשושן 300 איש ובביזה לא שלחו את ידם לא שלחו את ידם ושאר היהודים אשר ממדינות המלך ניקלו ונמוד על נפשם בנוח מאויביהם וירוג משונאיהם 75 אלף ובביזה לא שלחו את ידם לא שלחו את ידם ביום 13 לחודש אדר ונוח מרבנן עשר בו ונעשו אותו יום משתה ושמחה יום משתה ושמחה והיהודים אשר בשושן ניקלו ב13 בו וברבנן עשר בו ונוח ב15 בו ונעשו אותו יום משתה ושמחה יום משתה ושמחה על כן היהודים הפרזים היושבים בנערי הפרזות נושאים את יום 14 לחודש אדר שמחה ומשתה ביום טוב ומשלוח מנות איש לרעהו ומשלוח מנות איש לרעהו ויכתוב מרדכי את הדברים האלה וישלח ספרים אל כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש הקרובים והרחוקים לקיים עליהם להיות נושאים את יום 14 לחודש אדר ואת יום 15 בו בכל שנה ושנה הימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם והחודש אשר נפח להם מיגון לשמחה ומעבר ליום טוב לנסות אותם ימי משתה ושמחה ומשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים וקיבל היהודים את אשר החלו לנסות ואת אשר קדם מרדכי עליהם כי המן בין עמידת הגגית סורר כל היהודים חשב על היהודים לאבדם ויפיל פור הוא הגורל לאומה מול אבדם ובבואה לפני המלך אמר עם הספר ישו מחשב תוארניה אשר חשב על היהודים אין על ראשו וגידרו אותו והם בנם עליהם ותלו אותו בבניו על הנץ על כן קראו לימים האלה פורים על שם הפור על כן על כל דברי האיגרת הזאת ומה ראו על ככה ומה הגיע עליהם קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרנם ועל כל הנלווים עליהם ולא היה נבור להיות נוסעים את שני הימים האלה ככתבם וכזמנם בכל שנה ושנה והימים האלה נזכרים ונגסים בכל דור ודור משפחה ומשפחה מדינה ומדינה וניר וניר בימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים וזכרם לא יסוף מזרנם ותכתוב אסתר המלכה ותביא חיל ומרדכי היהודי את כל תוקף לקיים את דברת הפורים הזאת הציונית
ותיגר לבורים הזאת השנית, וישלחת פרים אל כל היהודים, אלה שבג מנגטרימו מהמדינה, מלכות אחשוורוש. דברי שלום באמת. דברי שלום באמת, לקיים את ימי הפורים האלה בזמנם, כאשר קיים נלל מרדכי היהודי וסל המלכה, וכאשר קיים הוא נל נפשם ונל זרנה. דברי התלומות, יזרנה קדם, ומאמר יצר, ילם דברי הפורים האלה, בספר וישם המלך אחשוורוש מס על הארץ ויהיה הים וכל המן יעשה תוכפו וגבורתו ופרשת גדולת מרדכי אשר גידלו המלך הלו הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי מדי ופרס כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש וגדול ליהודים ורצוי לרוויכיו דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרנו ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם האל הרע ואת ריבנו וידן את דיננו ואן נוקם את נקמדנו ואן שלם גמול לכל היבן השנה ונפרה לנו מצרנו ברוך אתה אדוני הנפרה לעמו ישראל מכל שרם אל המושיע ארוך אשר ביקש לאבדי ברוך מרדכי היהודי ארור הזרץ את פמפילי ברוך היתר במעלי ברוך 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 אדוני ברוך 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 מרדכי ברוך ברוך ברוכים כל ישראל וגם קרבונה לבור לטוב ארור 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 אמר ארורה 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 זה קורא תגילה הם ירננו אלת כי מקום תהילה הידע לישראל הקרב אלותי ואני בעיר בבל נמצלה קדתי
Cani per i poveri, base man per udì, cani de Zerubbabel, ne della Keila, mega de Domingael, base in segula, in sedice altiel, core è megila, e miera ne noele, prime cose illa, vaie dalle Israel, padre va a gagli, e che si fa puriado, va a dare le ordi, ne parle a smido, e se la a gigi, pove e che la edo, bene ne gala, sopre e bene gnoel, la torre gala, a che è l'umacchie, la gore e ne gila, e viera ne l'uelel, e me gote ila, aieta le Israel, Prima che mi ascian, il cielo vedo chi c'han, bella gara che buscian, tambe c'han che ben mascian, morde tra i pesci c'han, morde rorale surcan, c'è nata che ulla, e gli stavle dal soel, padre verse fila, gara lume ariel, cuore è medila, e gara nell'uele, chi me conte illa, e dalle Israel manga sim benissim che speca le etne man gambe che cagatim sobbe vasne varaman lette te assisim acare e colmisman esse corte gila camcene benica e da castrola calila che speduto vago e tuore megila Era ne nuelel, chi me comte illa, aieta lei.